אנחנו מרגישים שהמדינה הזניחה את ענבר. הופר בעצם החוזה בין המדינה לאזרח. בזמן שלא היה מי שיגן על ענבר שלנו במנוסתה, היא פשוט הופקרה. ענבר נחטפה בחיים לשטח עזה, ושם היא נרצחה. נרצחה באכזריות. למחרת יצא סרטון של חמאס שמרים את ענבר שלנו כשהיא מובלת, ידיים, רגליים, כשפלג גופה העליון ירוי. בשלב הזה עדיין אי אפשר היה לקבוע מוות בעצם. רק אחרי 70 יום הבנו שענבר, באו ואמרו לנו שענבר שלנו, לפי מידע מודיעיני, בעצם נרצחה. לענבר שלנו ולעוד 37 חטופים נרצחים, ואני מקווה שזה המספר הנכון והוא לא ילך ויגדל. אין קבר, אין קבר. לנו אין לאן לעלות, אין לאן להניח פרח, אין איפה לפקוט. אנחנו רוצים שענבר שלנו תיקבר בארץ ישראל. אנחנו רוצים מנוחה לנשמתה ולגופה. אנחנו רוצים שאחרי הרצח האכזרי שהיא עברה, גם אנחנו נזכה למנוחה, נזכה לאסוף את הרסיסים שלנו ולהשתקם לאט לאט. זה לא יהיה שיקום. עכשיו בנוגע לטקס, הטקס לובה בהמון כאב, בהמון המון כאב. לא הייתה לנו ברירה אלא לעשות את הטקס הזה, בכדי להכניס מעט את העם כולו לתחושות שלנו, לעצב שלנו ולסיטואציה שאנחנו נמצאים בה. אין לנו קבר, אנחנו מתקרבים ליום הזיכרון, אין לנו לאן לעלות, אין לנו איפה להדליק נר, אין לנו. חנה, זה משהו שמוסיף לסיוט הזה? כי קיבלתם את הבשורה המרה מכל. העובדה שאין קבר זה עוד מסמר בתוך הפצע הפתוח? תראי, העובדה שאין קבר מונעת מאיתנו סגירת מעגל. אנחנו לא נוכל להשתקם. אנחנו לא נוכל להשתקם. בזה שלענבר אין מנוחה בארץ ישראל, זה מאוד, מאוד, מאוד קשה לנו. אני לא יכולה אפילו להסביר את התחושה הכואבת. אני חושבת שלא הומצאו המילים, ממש לא הומצאו המילים, להסביר כמה שאנחנו נמצאים בסיטואציה איומה, איומה. ואנחנו רוצים ומצפים מהכנסת להבין שהילדים שלנו הם לא גופות, היקירים שלנו הם לא גופות. אתם לא יכולים לזרוק לנו אותה לסוף העסקה. תחשבו על פתרון שמביא אותם גם באמצע העסקה, או בתחילת העסקה, יחד עם החיים, לא על חשבון החיים, אלא בעסקה מקבילה. לא ייתכן שאתם תפקירו אותנו. אתם רצחתם לנו את הילדה, ואתם רוצחים אותנו פעם שנייה. את מרגישה עכשיו, את דיברת על ההפקרה, כשדיברת פה על הדברים שלך קרו את הלב, את מרגישה שמפקירים אתכם כרגע? בהחלט כן. אנחנו נשארנו לסוף העסקה.